מאז ה-7 באוקטובר נכרו בהר הרצל לבדו 240 קברים. ההר מצטחצח לקראת יום הזיכרון, שבו יקדשו אותו עשרות אלפים. 18א' זו החלקה העיקרית של חללי המלחמה האחרונה. ביום ביקורנו כאן נתקלנו באדם הזה שמדליק נרות זיכרון. סליחה? אהלן, מה הקשר שלך? כולם בניי. אין לי קשר לאף אחד פה. אנחנו פשוט באים מהרצליה כל יום חמישי, מאז תחילת המלחמה, ומדליקים לכולם נרות. אשתי מתחילה שם, בצד השני, אני מתחיל מפה. כל שבוע? כל שבוע. מה גורם לך לעשות את זה? בכל יום שישי מתכנס ב-18א' על בירה ופיצוחים פרלמנט של 6 אבות.